מאזינים יקרים, רדיו קול ברמה 92.1, 104.3, 105.7 FM. אנחנו כמדי שנה בסעודת פורים, הכי מצחיקה שיש, שבע כפיים רבותיי. יש לנו פה חבר'ה, יש לנו פה אקשן. אבל לפני כן אני רוצה להודות מקרב לב, יש פה גברת שבאה לעשות פה עיצוב של אולפן, אננס עיצובים, כל הכבוד לחבר'ה, תחפשו בגוגל אננס עיצובים. אנחנו בהמשך גם למסור את הטלפון שלה, שתוכלו להזמין אותה, עושה עיצובים, פצצות, בלונים, הצגת טיל על חלל, כל הבלונים, ניפחה אותם ידנים. אין אוויר, אין נגמר לאוויר, ענק. טוב, תודה רבה לאלה שהביאו פה את האוכל, יש פה אוכל ברמה מאוד גבוהה. הגולדיס שהגיעו לרחוב מצדה 9 בבני ברק, מירושלים, פתחו סניף נוסף, ומגיע להם כפיים רבותיי, גולדיס! אחלה. כן, לא הצגתי אותך, אתה מתפרץ לדלת פתוחה בפור. טוב, יחד עם זה רבותיי, בנה משקאות, הביאו פה משקה רציני, אם שותים לחיים זה עם בנה משקאות, אז הרב, אתה תהיה שר המשקים גיא, אני שר המשקים. אתה תסכם שאתה תמזוג להם לחבר'ה לחיים, בנה משקאות, יש להם מבצעים מטורפים לכבוד חג פורים, פסח, ינות משובחים, הכל ביתר סדר וביתר עוז, הרב מיכאל וייגל, אתה תעשה פורי ברק גפן. זה הרב עמי, אם שותים, לא צמאים. אז חבר'ה, לפני שמתחילים, לפני שמתחילים, נציג את החבר'ה. לא אני אומר לך, העולם בורא, פרי הגפן. כזוי פרנוס של מנחה. חשבתי שהמזגן ימזוג לי את היין. לא הברמן. רגע, מה זה המזגן? חם לך? איפה הברמן? תפעיל את המזגן. טוב, אז תודה רבה לבעל המשקאות. ונציג את החבר'ה, תנו להם מחיאות כפיים, רבותיי. יעקב חמו, הסטנדאפיסט מספר אחת. רבותיי, בכל פעם בפורים הוא בא לפה, עושה לנו פה דברים חדשים. זה לא איזה בדיחה שחותרת על עצמה, זה יעקב חמו, זה החידוש שבתוך העניונים. אז יעקב, יישר כוח. לחיים, לחיים, לחיים. כל פעם. יש כל מיני, יש כל מיני מסעדות פעלה, אתה יודע, מסעדות כאלה, אתה יודע, אתם יודעים, יוקרתיות. אתה קורא את התפריט, אתה נגנב. עגבניית שרי, חמודה ומתוקה, נפגשה עם לפון חמצוץ ירקרק, אתה מכיר את זה? עם איריטרה עננה, בא איזה אחד למלצרית, תקשיב וגברת, עגבניה מכיר, לפון מכיר. אבל מה איריטרה עננה עושה לי בסלט? ענק, רבותיי, כל פעם בתוכנית אני מקבל הודעות אס-אמס, ויש איזה בחור ממולח מבאר שבע, קוראים לו יעקב סופר, הוא בא לפה רבותיי. עופר סופר. לא, יעקב סופר, לא? גיסאות. הוא עשה גם שינוי שם לכבוד התוכנית. אז עופר סופר, הנסיך על חלל, עופר, אתה גדול. סופר. רבותיי, כשעושים משתי פורים, אי אפשר בלי יעקב חמו. זה משהו לא נורמלי, יעקב חמו, אני אומר לכם. הוא ענק ש... אה, סליחה, סליחה. פעם שינוי ישר. משה מויה. משה מויה. משה זה אבא שלי, שיהיה בריא. משה מויה. יהודה, יהודה מויה. התחפש ליעקב חמו. גם הוא. גם הוא עשה שינוי שם, רבותיי. רגע, הוא מעיריית רעננה? עמי, יש לי ברכוס. מה יש לך? יין חצי יבש. חצי מלא, חצי יבש של בנה. אחרון, לא אחרון. גיא מסיק, הקומיקאי של התוכנית. איפה כפיים לגיא? השנה גיא אומר לי, תשמע עמי, אני רוצה לצאת מהסטנדאפ הרגיל, אני רוצה להביא לך משהו, כוכב על חלל, מיכאל וייגל. איפה הוא? איפה הוא? אה, זה אני? סביב, ארנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו, העולם בורא פרי הגפן. אמן. אתה יודע, שר השמחה, אני חייב להגיד לך משהו. אנחנו לא איתך, דבר איתנו. אתה מכיר את היהודים ההלכתיים, המתוקים האלה, שיוצאים הכל קלה כחמורה, הכל להקפיד וזה, אז אני פגשתי איזה אחד, אומר, אני לא שותה לחיים, אומר לו, למה? אומר, המשקה זה שליח שמועל בשליחותו, אני שולח אותו לראש, לאן הוא הולך? לבטן, הפוך, לא, אני שולח אותו לבטן, עולה לי, ובקיצור, אמרתי לו, אתה מתבלבל, מי שולח משקה לבטן? לך תחיל על הראש. שליח שמועל בשליחותו, שתעשה שליחות טובה, לחיים מכל עם ישראל. יאי, זה חיים לך, קוראים לו חיים. כל הזמן מגיע למסדר, הכוס שלו ריקה. הוא אומר, למה? כל החברים שלו אומרים, בוא נשתה לחיים, נשתה לחיים, לא משאירים לי כלום, שותים הכל, נשתה לחיים. אמי, אני רוצה להגיד לך תודה שהזמנת אותי, יש פה ארוחה כיד המלך, יש פה בשרים, יש פה דגים, בשרים. אגב, אתם יודעים מה מזמינים לטבעוני במסעדת בשרים? מה? מונית! עמי, מה קוראים לאדם? תזמין, לא מוצאים את זה בבשר משומר. אבל חוץ מזה שאתה יגיעו פה בחורי ישיבות, והם יעשו פה שמח, ומגיע להם חיות כפיים, חיים כפיים. שעושים סעודת פורים, עושים אותה מכל הלב, או שלא עושים בכלל. אתה יודע, אנחנו שותים את היין לחיים, אבל אני שמעתי על זה אחד. שמת לב שמוע אלילים היום. אתה יודע, טוב. הוא הולך ברחוב, פתאום הוא רואה איזה אחד,
איזה שיקור, הוא הולך ברחוב, הוא רואה אחד מחזיק אשכול ענבים, אז ניגש לו, אומר לו, אחי, אתה צריך לחכות עוד קצת. תביא איזה ענב ויסבאו. עמי, איך קוראים לאדם שמן שהוא לא יודע שהוא שמן? בתת מודע. תבין, הוא מסתלבט עליי, אני השמנתי, הוא מסתלבט, רוצה רגע לשמנים. המויאל זה לא זה שהולך עם הבטטה על הראש ומי שואל אותו מה זה, הוא אומר, זה בטטה קרה שלי. בטטה קרה או בטטה חמה? בטטה כסביה. תלוי איך הפיתה אותה. לחיים, לחיים. קניתי טוקי, אתה קניתי טוקי. מזל טוב. אבל איך אני יודע שזה טוקי נקבה? איך? במקום לחזור אחריה מתווכחת. איזה אדם מגמגם לקנות טוקי. שלום, כמה עולה טוקי? אמרו לו, זאת מי פשוט לקלקל לי את הסחורה. איזה מגמגם שאתה פשוט. אז אתה מזכיר לי על טוקי, אחד היה בדיכאון, אמרו לו, תקנה איזה חיית מחמד. קנה טוקי מדבר, אבל מה לא מדבר? חוזר אל החנות, אומר לו, לא מדבר. הוא אומר, מה אני רוצה שהוא יגיד? הוא אומר, אני רוצה שיגיד שלום. תעמוד מול הכלוף, תגיד לו שלום, שלום, שלום. בסוף יחזור אחריך. יום, יומיים, הבן אדם חוזר עצבני, כל הזה, כלום לא עוזר. הוא מתעשה אמפי כל הזמן, שלום, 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 שלום. אחרי שבוע הוא חוזר אליו עם הכלוב, בתוך הכלוב, הטוקי מת. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, אתה רואה, הוא מת. הוא אומר, כן, אני רואה. הוא אומר, אבל אתה יודע, הוא אמר מילה אחת לפני שהוא מת. הוא אומר, מה הוא אמר? הוא אמר, מים! רוצים שידברו, תן קצת מים! אין מים אל התורה, הרמוי על איזה חידוש. עמי, משהו מדהים, אם כבר דיברנו על חיות, הייתי שכן תימני, איפה התימנים שלנו? אין על התימנים בעולם, נכון, עידן? אני שכן תימני, נעשה למאדים, שם שם הכספומט. אבל מה כספומט במאדים? אמר שם, אין כוח משיכה. אז התימני פתח גן חיות. אמר להם, 40 שקל כניסה אף אחד לא בא, 30, 20, 10 שקלים אף אחד לא בא. חינם, נכנסו כולם, אחרי שנסגר בלי הענרה 500 איש, סגר עליהם את הדלת המריציה 600 שקל. איפה התימנים? אני רוצה להגיד לך, אני רוצה להגיד לך, הייתה לי שאלה הלכתית, רבותיי, עכשיו באמצע כל העניונים, אתם יודעים, באמצע כל הסעודה אפשר לבקש בקשות, אז לבקש רפואה לעם ישראל, הצלחה לעם ישראל, שכל המחבלים ימותו בבית שלהם, הם לא צריכים לצאת מהבית שלהם, שימותו בבית שלהם. שיתפוצצו כל העוזרים להם. אז רבותיי, היו שני חבר'ה אצלנו בבית הכנסת, הם תמיד אוהבים לעשות ברכת לבנה ביתר שאת. שאלתי אותם חידה, איך ייתכן בן אדם, הגיע הזמן ברכת לבנה, והוא רואה את הלבנה במילואה, ולא יכול לעשות ברכת לבנה. אז החבר'ה ענו פה, ענו פה, בסוף אני אתן להם את התשובה. אם הם עומדים על הלבנה, עומד על הלבנה, לא יכול לומר ברכת הלבנה, כי הוא עומד על גבה. אז שני חבר'ה אצלנו בבית הכנסת, החליטו ללכת את הצעות אחת קדימה. לקחו חללית, כסף, הכל, טסו לירח. טסו לירח, עזרו, אמרו לי, שמע, היה טיל. אז אחד אומר לשני, ושמע, בוא נשבור סי גינס. אומר לו, מה, בעלי החבר'ה תעשו לערך. בואו אנחנו נטוס לשמש. ותגיד, הם שוגעים? תגיעו לשמש, תשרפו. אומר, מה קרה, נטוס בלילה. אפרופו ערבים, אתם יודעים שבכרמיאל זה עיר שמוקפת בערבים. זה מקדש דקום, דיר אל-אסד, סכנין דאחף. עכשיו, מה מצחיק? זה שכל המאבטחים שם מאבטחים ערבים. מה מצחיק? הם שומעים שערבים אחרים לא ייכנסו. פעם אחת בכנס זה ערבי, השומר בכסה ערבי, אומר לו, אתה לא נכנס. אומר לו, למה לא נכנס? אומר, בגלל שאתה ערבי. אז אומר לו, שומר בכסה, אז מה, גם אתה ערבי. לא נכון, בגלל זה אני בחוץ. אפרופו ערים, אתם יודעים איפה בארץ גרות נשים שדומות לבת פרו? מזכרת בתיה. דרך אגב, אפרופו ערבים, וזה כבר דיברנו, יש איזה אחת התקשרה לבעלה, אומרת לו, תשמע, וזה, מה אתה רוצה לאכול היום בצהריים? ניתק את הטלפון. קשבת אותו, מה אתה רוצה לאכול בצהריים? מה אתה רוצה לאכול בצהריים? ניתק את הטלפון. עוד פעם, מוחמד, מה אתה רוצה לאכול בצהריים? ניתק את הטלפון. הוא מגיע הביתה, מה יש לי? איפה האוכל? ואתה אבל מתקשרת, הוא מילא לא יחד צליח, אוף, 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 לא הבן! לחיים, לחיים! הרבי נכנס לדגיה, מבקש שלום, אני רוצה בבקשה לקנות דג גרביון. אמרו לו, גרביון זה ביתן המלך, לא פה הולכים לו גרביונים. לא הולכים בו גרביונים. חבר שלי הגיע לאוניברסיטה ברוסלי. ואיזה מאכל הכי כיף לאכול על אופנוע? איזה? מפרום! עוף, נוע. שני חברים הזמינו, שני קניבלים הזמינו פיצה, ואז הם אכלו את השליח. אז היה לי חבר בא לאוניברסיטה, הוא רואה שם איזה אחד הערבי, מוחמד מרמאללה, אמר לו, מה אתה עושה? בא לו, 8 שנים מתאים פה. מה אתה מדבר? אתה באוניברסיטה, אמר לו, עוד כמה זמן אתה מסיים? בא לו עוד שירותים אחד לנקות ואני הולך. גם אל תדלק, גם רבותיי, כל הקהל לדעת לא לדלק אצל הערבים, הבאנת נוסע בצפון, יש כל מיני תחנות דלק מאולתרות, אני נכנס. שלא יתבעו אותנו, יועץ לא, אתה נכנס, מה אומר לך, מה אומר לך? אתה אומר לו כזה, תביא לי גם שישייה של מים, בסדר, שמתי חגבה בדלק, סייה לה, הכל טוב. דרך אגב, עמי לנצל, יש עכשיו מבצע בטורקיה לישראלים, שמעת על זה? מה? אוכל עלינו, מלון עליכם. שיהיה בשורות טובות, ישועות. דרך אגב, אתה יודע מה קורה ששותים יותר מדי קפה טורקי? מה? האדמה מתעוררת. לא, פעם אחד טסתי, אתה יודע, לאומן, שהיה זה בתקופה שהיה... כי זה קפה בוץ, שמה? הנה,
אבא תקופה שהיה בלגן, אבא תקופה שבאו לי בלגן עם הטורקים, אתה זוכר את הבלגן עם הטורקים, עם המרמרה, עם העניינים וזה, טסתי לאומן, פתאום איזה אחד שם צועק שם, רבותיי, לא טסים לטורקיה, אנטישמים, גזענים, אמרתי לו, אז לאן אתה שומע לי גרמניה? לא נורמלי, ולא השתחווה. אנחנו צריכים להבין, אתם יודעים שאני עושה מבצעים בשדה תעופה, יש יהודים, כן, מבצעים, אז אתה רואה יהודים באים, רוצים וזה, אבל מה יש כאלה, ברוך השם, חבר'ה עם הראש גבוה, ואני בא, ואני זה, איך הוא עושה? מתכופף אליי, אומר לא, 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 אני אעמוד על קצות האצבעות, אתה אל תתכופף, לא יחרב, לא ישתחווה. אתה נוסע לחול, תזכור, ראש זקוף, הולך אתכם קוממיות. זה כל, אתם יודעים שהיה איזה אחד במועדון נגמלים, הגיע לעשות, כולם עם זה, אז הוא הגיע, אומר, חבר'ה, תקשיבו שנייה אחת, אני מומחה עולמי, יש לי פה תמונה אחת שווה יותר מ-1,000 מילים, אתם שומעים אותי? מוציא בקבוק וויסקי, מוזג בתוך כוס, מוציא מתוך איזה כוסית קטנה תולעת, זורק אותה בתוך הכוס וויסקי, בום, התולעת מתמסמסת, ישר ככה. אז הוא אומר, מה זה אומר? אז אחד מהשיקורים מקדם אומר, זה אומר שמי ש... או שותה וויסקי, אין לו תולעים. אין ספק, מיכאל וייגל, תשמע, הביא פה אבקות עם התולעים, מיכאל? מיכאל? זה חשש, אתה יודע, אני אוכל פה את הסלמון הנפלא הזה. חבד יש להם את הדוכנים שלהם, חבד יש להם את הדוכנים של התפילין, נכון? חבד, דוכנים של התפילין. תגיד, המשקפה, לקחת לי אותם? לא, זה שלי נשמע, איפה שלך? טוב, לא משנה, תשאיר את השיר. איזה מספר? כבר לא רואה מה הוא מוזיק פשוט. אמי, אל תמזוג, זה הרבה כי אני צריך לנהוג ברכבת. אז איזה מחבל בא לדוכן של חב"ד? אז מה אומר לו החב"ד לי? תגידי, הנחת כבר מטען היום? חזק! קריאות כפיים לדמויין! מואל הוא התחיל להתחדש, תמיד. עבדתי בחנות למוצרי חשמל, אז נכסה הרבה, אמרתי שלום, אני מחבסת מכונת כביסה, אמרתי גברת, המכונה מחבסת לבד, אני רוצה משהו טוב, אמרתי לה, טוב, נרוס, אתה אין לך מה לדאוג. אתה מכירים את זה ששחקים טובים, מבינים ביין, יחסים כזה לחלוט משקאות כזה, סלח לי, איזה בציר היין הזה? אומר לו, זה תירוש. זה בציר הימני. אתמול הייתי באיזה הילולה, אני רואה איזה אחד שותה ערק עם קשית ארוכה, אמרו לו, למה? אמר, הבטחתי לאשתי להתרחק מהשתייה. פורים הביתה, 4 לפנות בוקר, כולו תופס אותו שוטר, אומר לו, הלו, אתה יודע, שוטר, אומר, לאן אתה הולך? אומר, מה שם? 4 לפנות בוקר, אני הולך לשמוע הרצאה, הרצאה, מי ייתן לך הרצאה ב-4 בוקר? אשתי בבית. איזה אחד הגיע לרופא, אז הוא שואל אותו, איך אני יכול לחיות עד 120? הרופא אומר לו, תתחתן. אומר לו, במה, אני אחיה עד 120? אומר לו, אתה כבר לא תרצה לחיות עד 120. למה, איזה אחד התקשר לידיד, אומר לו, שקי, במילה אחת, איך השלום בית? אומר לו, במילה אחת מצוין. אומר לו, בשתי מילים, אומר לו, אשתי לידי. אחד יושב עם אשתו בבר, הוא אומר, זוג יין. רגע, כן. אחד יושב עם אשתו בבר. הוא אומר, הוא מוזג לו כוס יין אחת, הוא אומר, זה יין, זה יין גם לה. הוא אומר לו, כמה אתה עוד כוסים? לא, זה גם לי וגם לה. בוא נעשה את הקודה, בוא נעשה את הקודה. אחד דפק שתי חביות של בירה. כן. שואל את חבר שתגיד, מה מברכים בחיים? הוא אומר, לא מברכים, חבית, חבית ולבריך. זה רק ספרדים הבינו את הבדיחה. עזוב, לא משנה. אין לו חברים, אתם יודעים לאיזה דג יש תואר אצולה? איזה? סרדין. ואיזה סרדין הוא הכי רומני? איזה? מקרר. חבר'ה, אני הולך לעשות עכשיו מהלך באמצע השידור, תקשיבו טוב, זה הולך להיות מטורף. יש לנו פה שני קומיקאים ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות. אנחנו רוצים עכשיו לאתגר את שניכם במהלך רציני. מה אנחנו הולכים לעשות, גיא? מה אנחנו הולכים לעשות זה דבר כזה. אנחנו ניתן פה... רק דבר עליו ממיקרופון שאני אמרתי. אנחנו ניתן פה הרצאה במילה מילה. אנחנו נהיה שנינו, נהפוך להיות דמות אחת שמתרגם. לא, אנחנו נעשה מילה מילה, כן, הוא מתרגם אותי עכשיו, בווידאו רואים את זה. ואנחנו נהפוך להיות מומחה שנותן הרצאה באיזשהו נושא. איזה נושא? שאנחנו נבחר? אני לא יודע, נבחור מה שאתם רוצים. יין, יש פה משקאות. יין, בא למשקאות, יאללה, יין. איך לשתות, איך לשתות כמו שצריך. יין. אבל אנחנו יכולים לדבר רק מילה אחת, כל אחד בתורו, ואנחנו צריכים להשלים את המשפט ביחד. יפה, יאללה, בוא נראה, בבקשה. שים לדרך, בבקשה. זה צהריים טובים. לכל ה... משתתפים בכנס השנתי של אגודת הבוצרים בעם. היום שלא כמו אתמול אפשר להגיד בפה מלא שכדאי מאוד לשתות יין. למה?
כי היין הוא נכנס בוורידים ומוציא את כל ה... את כל ה... קולסטרול מהעורקים. איפה גבל? דברים על יין. עכשיו אני יכול לעשות את זה איתם גם. ניסיתי לעשות את המשחק הזה עם אשתי, לא הצלחתי, רק דיברה. רגע, עכשיו אני מאתגר את שני החבר'ה פה. שלוש אחת. אני מאתגר את מוריאל ואת אופר. בבקשה. אותו דבר. מילה מילה. מילה מילה. הרצאה בנושא איך... בנושא... איך בורחים מפקקים. באיילון. איך בורחים מפקקים באיילון. היום? היו. אפגנות? איילון? זה היו איילון. איזה משחק. לא, זה סתכל. הוא עשה חדשות עכשיו. היום היו הפגנות סוערות. בחיים. מילה אחת. בחיות. אתה רוצה להתחיל? אתה ומויאל? בוא נעשה. בוא נעשה. יאללה, בבקשה. מויאל ויעקב. יאללה. הרי... אני מאמין. מילה אחת. הרי החדשות. לא, אתה יודע מה? חדשות. חדשות מכל ברמה, קדימה. יאללה. היום. היום. והרי? החדשות? היום. רדיו? קול ברמה. שתי מילים. לא, קול ברמה זה מילה אחת. יאללה, מקף מאשרים, מאשרים. יאללה, תריץ, תריץ, נו. טוב, עזוב, עזוב, עזוב את המשטויות. זה אחד... עזוב, עזוב, זה לא מתאים לך, זה לא מתאים לך. תריץ, טוב, טוב, דברו, דברו עכשיו על האוכל, מה יש לנו פה, בשר וזה. יש לנו בשרים, יש דברים טובים, הכל. אני אדבר, קודם כל אחד הזמין אצלי בקר. נו. בא לאכול אותו, רואה שזה קר, לא טוב, והולך לחזור עוד פעם, הזמין את זה, עוד פעם הגיע קר. הוא אומר, מה זה? הוא אומר, אצלי בקר, זה לא אצלי בחם. בקיצור, מה... הוא חזק בלשוני, הוא היה מורה ללשון זה. הוא שנון ביותר. מה קודם על שניצל והישיבה? מה? אין עוד מלבדו, רק אחד מקבל יותר מזה. הבחורים מזדהים איתך, חבר'ה, כפיים. הנה, חבר'ה, כפיים, הם יודעים. התווכחתי בשבוע עם איזה אחד שלא אוכל בשר, אמרו, לא אתה לא אוכל בשר, אמרו לי, בשר זה רצח, תראה מה עושים לבעלי חיים, איך הורגים אותם, תגיד את היפה נפש האלה. אמרו, והתורה אומרת לך, לאכול בשר, אמרו, אז מה, התורה זה רצח, מה עושים לבעלי חיים, אמרו, רגע, רגע. ודגים אתה אוכל? מה אומר לי, כן? אמרו, ומה, דגים זה לא רצח? לא מוצאים אותם מהמים? מה אומר לי? לא, לדגים אין זיכרון. אמרתי לו, אז מה, גם לסבתא שיש אלצהיימר, אתה רוצה ביס? זה אחד הזמין אורז, רבי מיכאל, בא אליו מלצר, מלצר ולענר על בטטה כשמיה, שמן. רק על השמינים הוא מספר היום. מה מספר תלפון? איך יכול להיות שהוא מלצר אם הוא רחב כזה? אז זה מל רחב, זה לא מלצר. מה מספר תלפון של הדיאטה? אחד שמינה מאוד שמונה. אז אחד הזמין אורז, בא אליו מלצר, מה זה שמן? כל שנייה נוגע בו, אמרו לו, מה אתה נוגע בו? אמרו לו, הזמנת אורז עם נגיעות בטטה. יואי, זה אחד נכנס, אני אוכל סטייק באיזה מסעדה, אחד נכנס, אומר לי, זה רצח, זה רצח, זה רצח. אמרתי לו, תגיד לי רגע, לא אמרתי, תגיד לי מה, אני הרגתי את הבהמה? תגיד, מעלים ראיות, אבל מה אני רצחתי? לא, אז אמרתי לו, תשמע, זה לא רצח פה, המחירים פה באמת זה לא רצח, זה שחיטה. רוצה לשמוע בדיחה יהודית עתיקה, אמיתית, מהגנזך, משהו מטורף. איזה אחד יושב במסעדה, יושב מולו זקנצ'יק, הזמין מרק רותח. אז הזקן כזה בא, מנסה לצנן את המרק, דופק עם הכף בתוך הקערה, בום, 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 עושה... דופק עם הכף בשיניים, פתאום מתעטש, שפות לו השיניים החוצה, מתכופף להרים, מתפוצצות לו המכנסיים מאחורה. זה שמולו אומר לו, תגיד עם האוזניים, אתה גם יודע לעשות משהו? לא יודע מה מצחיק, אבל זה עתיק! עם כל הכבוד. היה איזה עוד בדיחה יהודית עתיקה קצר מאוד, היה איזה קוסם בספינת שעשועים, עומד בום פעתי יצא, מוציא שפנים, זה, פתאום אומר רבותיי וגבירותיי, עכשיו אנחנו מגיעים לקסם שריקים לגלויות. שימו לב טוב, לוקח מקל קסמים, יש שם תיבה ענקית, עושה 1, 2, 3, איכשהו דופק על השלוש וזה, פתאום בלי קשר לקסם שלו, בהשגוחי פוטיס, נכון? בחדר מכונות, מתפוצץ לו איזה דוד, כל העונייה מתבקעת לשתיים, כולם תופסים איזה קרש וזה, אז שוכב שם איזה יהודי על קרש, מסתכל על הקוסם, אומר לו, חוכמה. היי, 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 מויאל, תן לי איזה בדיחה על איזה כלב. כלב? כן, יש הרבה, לאחרונה יש איזה חוק כזה, שאתה צריך לסובב עם שקית לאסוף את ה... של הכלב. כן, אני איש חבר. בבת ים אני רואה כולם עם שקיות בידיים. אני חבר 40 שנה מגדל כלבים. אמרו לו, זה משפיע עליך כלבים? אמר לו, מה קוראים לך? רפי. אז אחד בא לידיד, אמרו לו, שקי, אני בדיכאון. אמרו לו, מה קורא לו, החברה של הכבלים, קוראים אותי במחיר כל היום 900 שקל כל חודש, על מה? אמרו לו, כפה לך למה להתחבר, תתקין על הגג לבד צלחת, אתה מסודר, תשלום חד פעמי. אמרו לו, אבל השכנים לא יעשו, זה קרינה, קרינה. אמרו לו, תתקין בלילה בשקט, הודיע לכל השכנים לא לעלות. יש שם כלב רוטוויילר, סכנת נפשות, ככה אף אחד. אחרי חודשיים קורדי אומר לשני, נראה לי פתאום שקר לנו איזה כלב, אנחנו הולכים? לבדוק אם יש שם כלב, פותח את המכסה של הגג, וואו, שתם עקבו מהר סכנה. אמר לו, מה אני ולדה, ראית את הכלב? אמרו לו, באמת לא ראיתי את הכלב, ראיתי את הצלחת שהוא אוכל ממנה. אמרו
אבל זה בדיחה שמתאימה לפני 10 שנים, היום אין צלחות. נכון. אין צלחות. דוד, דוד. אין צלחות. אפרופו איזה אחד, אפרופו איזה אחד. יש קערות במקום. אפרופו אחד התקשר לבעל הבית שלו, הזכיר דירה, אמר לו, מה זה? כל הבית מלא עכברים. כל הבית, מה אומר? כל הבית, בוא תבוא. הוא אומר לו, טוב, אני בא לראות. קיצר, הוא בא, נכנס, רואה? רואה עכבר אחד. אמר לו, מה אמרת עכבר? אמר לו, חכה. לוקח גבינה צהובה, זורק את זה על הקיר, פתאום יוצא מתוך הקיר, דג, אוכל את הגבינה הזו, הוא אומר, על הרטיבות בגירות עדיין לא דיברנו. אז זה, שמעתי פה במסדרונות, נאמר את זה, זכותו של אויזר דרוק, הוא סיפר לי שאצלו בבית, הבן שלו ביקש, הבן שלי לשמוע את השיר של רבשיילה, כן, בשיר שלו. קיצור, הוריד לו את השיר למחשב, נעלם עכבר. בואנה, יש, אתה יודע, יש לי כל מיני סיטואציות עם... רק כמו שמכירים את רבשיילה. יש כל מיני סיטואציות עם הילדות שלי, אתה יודע, שזה מכניס אותי, אתה יודע, כזה לעבר כזה, אתה מכיר את זה? פתאום הילדה שלי כזה, אתה יודע, אנחנו לומדים כזה על צבעים, אז היא לוקחת נגיד צבע, נגיד כחול וצהוב, היא מערבבת, אבא, מה יצא? אמרתי לה, ירוק. ואני באמת לוקחת, נגיד, אדום ולבן, מה יצא? אמרתי לה, ורוד. ואני אומר, מה יקרה אם אני אקח ירוק וחום וירבה, מה אתה יצא סאטלה? זאת אומרת, זה אחד בא למאפייה, אמרו לו, תביא לי לחם. תחתוך בעריכה. אמרו לו, איזה לחם, אבי יעקב, אחד בא למאפייה, אמרו לו, תביא לי לחם, אמרו לו, איזה לחם, שחור לבן. אמרו לו, זה לדוד שלו, עיוור. אחד נכנס למאפייה, סבא, רבא, אחד נכנס עם הנין שלו למאפייה. אני נדפק, כרחמניה, אחד שם אותה בכיס. יוצא שאתה סבא, רבא, מה מברכים עליה? אמרו לו, מה מברכים עליה? אתה לא יודע? הסבא המוציא, אמרו לו, לא, זה פת הרבה בכיס נין. אגב, מי שבא מרוסיה, איך הוא אוהב את הלחם שלו? פרוסקי. עם החום, החום והירוק, נכון? יש על זה הרבה בדיחות, אז זה אחד בונה. אתם יודעים מה זה בונה? בונה ששוחה במים, הנחיריים למעלה, הוא שוחה בונה בג'ונגל כזה, שוחה, פתאום הוא מריח משהו, רואה, מרים את הראש, רואה את הקוף, יושב שם עם זה, או, כולו אדום, אוזניים ככה. אז הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, אתה רוצה גם? הוא אומר, כן, הוא אומר, תביא שחטה רצינית, מלא את כל הראות, שחה לגדה השנייה, תחזור, תשחרר, יש לך את כל היום. הוא אומר לו, מה? ככה? הוא אומר, כן, בקיצור, הבונה בא, לוקח, לוקח, לוקח. שוחה לצד השני, בלי כל קשר לבונה, מהצד השני מגיע היפופוטם. אז הקוף מסתכל, אומר לו, תשחרר, אחי, תשחרר! אני נכנסתי פעם אחת לגן חיות. שבא, איך שנכנסתי, מה ראיתי? קוף, מה אמרו לי לברך על הקוף? שאלה הבריאות. זהו, עכשיו ראיתי מלא מלא קופים. כשיצאתי אמרתי, מה זה, אין ברכה אחרונה? ראיתי קצה את קופים. אגב, אתם יודעים מה מברכים על קניות באינטרנט? ברכת אמזון. לראות באיבי הנחל. לחיים, לחיים, חיים, לחיים. בוא נה, אתמול אחרי הצום הלכתי לאכול לאפה. נו. וואלה, כאן אני נכנס, בא אומר לי, אתה יושב? אמרתי לו, למה? קרה משהו ללאפה? אמי! לא, אתה אוכל פה, לא פה, לא פה, אותיות לאפה. אמי, איפה מוזכר דואר ישראל במגילה? איפה? כתוב. פתית לך בגדים ללביש את מרדכי ולא קיבל. לא קיבל. שתבח שם. מדינה ומדינה ככתבה ועם ועם כלשונו. ועם ראשי תיבות, והרב רבי עמי מימון. לעשות אותו כתוב בעיניך. טוב רבותיי, אתם יודעים שאני גם קוסם. לא. כן, לקסם הבא אני צריך תעודת זהות ומספר כרטיס אשראי. אין ספק שהחבר'ה פה שתו לחיים כמו שצריך, וכל זה בזכות בנה משקאות. בנה משקאות. הביאו משקאות, חבל על הזמן. משקאות של בנה גורמות לי לג'ננה. אתה יודע מה זה ראשי תיבות של בנה? בוא נשתה אחי. בוא נשתה אדון מימון. למה איזה חדשת הבנה, בא לי אשתוק, הוא לא מתודלק. אמר לה, ז'קלין, את מכוערת. אמר לה, שתוק, אתה שיקור. אמר לי, זה יעבור לך, זה לא יעבור. אבל צריך לדבר מגילה, דברים יציניים. כן, דבר איתך, היינו בהתוועדות אצל הרב זמרוני. היינו בהתוועדות אצל הרב זמרוני. אז ישבנו בהתוועדות כל החבר'ה וזה. קיצור, הגיעו שני חבר'ה, נתן להם לחיים, שותים, שותים, שותים. אחרי כמה זה חשעה של ההתוועדות, והרב זמרוני שם, זכרונו לברכה, זלצל, היה מקפיץ לחבר'ה שם עם הלחיים. אז הוא אומר אחד לשני, אומר לו, תגיד לי איפה אתה גר? הוא אומר, אני גר בבת ים. אומר לו, גם אני בת ים. אבל איזה רחוב אתה גר? הוא אומר, הרצל, אני אומר, גם אני ברוב הרצל. איזה מספר הרצל? הוא לא 80. הוא לא, גם אני 80. אבל איזה קומה אתה גר? הוא אומר, קומה שנייה. הוא אומר, אני קומה שנייה. אבל איזה דירה? 4. הוא אומר, גם אני 4. אמרתי לרב, תראה איזה השגחה פרטית. הוא אומר, לא, זה אבא ובן, שתו לחיים ולדים. שלושה שיקורים עלו למונית. קח אותנו לרעננה. המנהג ראשי המצב על הפנים. דקה, התניעה ודומם. אחרי דקה מלא מלא הגענו, הראשון אמר לו, תראו לו, שמשון אותך 20 שקל, השני 20 שקל, השלישי נתן לו סטירה. אמר לו, מה סטירה? אמר לו, פעם הבאה תיסע מהר. יאללה, בואי, יאללה, זה רק דדה, לא.
לא שמעתם מה היה, לא שמעתם? מה שמע, שמעתם? אישה התקשרה לבעלה, בעלי כפה לך לפני שעה לקחתי את האוטו, עשיתי לו עליכם תאונה. אמר לו, בסדר, נשמע טוב, אבל מה עם האוטו? הוא לא יודע, יש פה איזה שוטר תנועה מלישים של זמר יווני, טוטלוס. טוטלוס, טוטלוס. איך הזמר סימנים. מאורות הפנים. ליהודים, ליהודים. הייתה אורה, בשמחה, בססון ויקר. טוטוטוטוטו, ליהודים, ליהודים. אנחנו צריכים כפיים לחבר'ה שעומדים מאחורי הזכוכית ועושים לנו את העבודה. מיליון דנה רבותיי, יצחק בן חיים ויוסף חן הנסיך, שנראה בחתונה שלך יא ברבור. אמן. גם ביצחק, חתונה של יצחק גם. אמן. דיברנו על חתונה, תן לי חתונה. אף פעם לא מאוחר, אתמול הייתי במועצה הדתית באשדוד, זו בגיל 80 באו לרשם לניסוי. לא. אמרו לו, מה נזכרתם בגיל 80? ההורים לוחצים. אחד חמתו נעלמה. לא. נעלמה, נכנסת למשטרה ואומר להם, נו, יש צורות טובות או שמצאתם אותה? איזה אחד אמר עורך חופות במחיר סמלי. לא. פרסם מקור בעיתון. יתד נאמן. יתד נאמן. עורך חופות במחיר סמלי. התחיל לעשות חופות, בעיה חופה הראשונה שמגיע. גם יתד נאמן זה לא עובד. לא, לא, זה לא. פרסם בעיתון כבר חמד. יתד לא נאמן, לא משנה. פרסם מחיר סמלי, הגיע הראשון, נותן לו 200 שקל על חופה שעשה, אומר לו סמלי. סמלי עוד, סמלי עוד, סמלי. מחיר סמלי. זה היה מאוד עצוב, תשום לך את זה. לא שמעתי מה היה. זה סיפור אמיתי, הרב שלי אמר שכשהוא חיתן איזה מישהו פעם בתל אביב, היה כזאת חתונה, משהו משהו, אז הוא בא אליו, כבוד הרב, היה מצוין, פעם הבאה אני גם לוקח אותך. קונים מתנות לאישה, נכון רבנו? עוד מעט החג, נכון פסח, עוד חודש. נכון. היה לי שכן מרוקאי ושכן תימני. המרוקאי קנה לי אשתו ג'יפ וטבעת. אמר למה? מה טבעת שתהיה לה לאצבע וג'יפ, מי תרצה להחליף? איך היא תיסע לחנות? שתיסע עם ג'יפ. והתימני ממול קנה לאשתו קורקס וטרמפולינה. אמר לה, מעבר קורק זה עולה 2:10 ולא תרצה שתקפוץ. אחד הלך לרב, אמר לו, יש לי בעיות עם אשתי, הרב. אמר לו, זה פשט גמרא, מה כתוב? היא בעיה להוא. הבת שלי עכשיו הגיעה לעוד... תדע לך שהבת שלך תתנקם בך כשתקפוץ. אני אומר לך, כן, לא, זה כל... לא, סיפורים אמיתיים, היא הגיעה לעוד וו. עכשיו, היא רוצה בעוד וו, מה? בגן לומדים על עוד וו וצריכים להביא משהו שמתחיל בעוד וו לחלק לכל החברות בגן. אמרתי, מה נביא לה? וילון, נחלק אותו כולם? אמרנו, טוב, נביא לה ופלים. שאומרת לי, מה פתאום? זה מתחיל בבית, זה ופלים. אמרתי, מה פתאום? זה וו, זה ופלים. קיצור, התחיל ויכוח, פתחנו את הארון, בבית זה ופלים. רק מה, לא היה מספיק ופלים לתת לכל החברות בגן. אז מה אשתי אמרה לה, תקשיבי חמודה, אני לא יכולה להביא לחלק כן ולחלק לא. אבא עשה זיתים, שבוע הבא נחלק זיתים. אומרת, לא, אני רוצה להביא משהו בעוד וו לחלק לכל החברות. אמרתי, יש לי רעיון. כשאת נכנסת לגן, אני רוצה להגנת אפצ'י! הגן נשאל אותך מה זה, להגן זה הווירוס, הבאתי כל החברות בגן. כאילו מבסוטיות. שאלה, דרך אגב, מאוד קשה לקלח ילדים. מצד אחד הם לא רוצים להיכנס, נכון, הרב מויאל? ברגע שהם נכנסים, גם לא רוצים לצאת. יש שמפו ללא דמעות, אני ואשתי מגיעים לדמעות הרבה לפני השמפו. פעם אחת הגננת שאלה בגן, מי יודע איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? הבת שלי אמרה לה, במקלחת. הייתה בשוק, איך הגעת לזה שהקדוש ברוך הוא נמצא במקלחת? אומרת, כל פעם שאח שלה קטן מתקרב, נו ריבונו של עולם, תצא כבר מהמקלחת! לחיי, לחיי! אני יודע, השם הרבה מעזות השם. אין ספק, חבר'ה, זה המשתה הכי רציני שיכול להיות, וכל זה בזכות... הכל בזכותי? פן המשקאות. זה כל זה בזכות גיא. גיא, תגיד את זה. רבי עמי, אתה אמרת לחטאי אנשים. רגע, עזוב, אופי, עשית פדיחה, שתי בדיחות אחרונות. עצור פה. שתגדל תבין. לא, שתי בדיחות אחרונות עשית פדיחה, עצור פה. תגדל תבין. תשתה עוד כוסות לחיים. שתי לחיים, אתה לא שתיתם. אני אשתה לחיים, את הכל יישאר לחיים אחר כך. או שהוא שופך או שהוא מושך. צריך לשתות את זה, הלו. איך אתה מלהשיב אותי פה, אני לא יודע. טוב, דבר איתי, יאללה. תן לי נדיל פרסומות הזאת. בנה משקאות. אין פרסומות, זה שעתיים ברצף. בואי, אתם לא מבינים איזה יום שחור היה לי אתמול. מה קרה? כן, לא הוצאתי חשבונית אחת. אבל אתה רוצה לחתן פה הרבה אנשים פה אצלכם מהרדיו. כן. יש סגולה, אם שרוצים לעשות קלה, שיקנה את רוק, קלה בריאה. יוצא בקלה כבריאה בעזרת השם. או שיוכל דג בקלה. אמן. יוכל דג בקלה. היה איזה אחד חזר הביתה, אומר, תקווה, הבאתי את כל החברים להתוועדות. אומרים, איזה התוועדות? עכשיו סיימתי לתת את הבית, תופס את המטקל שמטאטא, מתחיל לרדוף אחריו, ההוא מהבעלה, נכנס מתחת לשולחן, מגיעים כל החבר'ה, מוצאים בקבוק משקה. איי, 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 פתאום אחד מסתכל למעלה, אומר לו, משה, מה אתה עושה מתחת לשולחן? אומר, בבית אני אבוס, אף אחד לא יגיד איפה לשבת. האמת, חזרתי בתשובה, לא ידעתי שיש מושג כזה, שנשים מדברות בלשון רבים מטעם צניעות. מאיפה אני מודעתי את זה? אני מודעתי את זה? לא ידעתי. שהפעם ראשונה שלחו לי שאתך, אני לא ידעתי שצריך לדבר בלשון רבים. אני נכנס כזה, אומרת לי כזה, בואו, כנסו. באמת, אתם רוצים לשתות מה שאמרתי לו, אנחנו רעבים, לא ידעתי מה להגיד לה. באמת, מה אתם מחפשים? אנחנו מחפשים נשים, לא ידעתי איך לדבר, לא ידעתי כלום. פעם ראשונה חזרתי בתשובה, אני בא לכנס לישיבה, בא לכנס לישיבה, איזה מישהו בא, עוצר לי כזה, אני בא לשתות, אומר לי, תעצור, אל תשתה, פתור אותי.
ואתה אומר, אחי, אתה תשבץ איך אני אפתור אותך, אחי? לא ידעתי כלום, אחי, אני נכנס לישיבה, פעם ראשונה, תקשיב טוב. אני נכנס לזה, אתה יודע, כזה, אני בא למישהו, אני אומר, אחי, אפשרת שם פה? הוא אומר לי, לא, לקחתי מפלוני. הייתי בטוח שבאדם קוראים לו פלוני. בא למישהו אחר, אחי, אפשרת מקסיקו פלוני? הוא אומר לי, לא, לקחתי מפלוני. אמרתי, בוא נזה גבר פלוני, זה ענך, כל כך הרבה דברים. מה שיש בחוש, אמרו לי, אלמוני, לא ידעתי כלום. הייתי צעיר רב אשכנזי קידוש, הוא מחזיק את העין של הקידוש, פעם ראשונה, עושה לי כזה, תכוון לצאת, אני מוציא אותך. אמרתי לו, מה עשיתי? יש גם את הקופסה של המקבט, מכירים את הקופסה של המקבט מפלסטיק? פעם ראשונה ראיתי זה, הייתי בטוח שזה אסלה נעדת. לא ידעתי כלום, פעם אחד אחד זה אשכנזי, מסתכל, אמר לי כזה, בן כמה אתה? אמרתי לו, אני 28, אמרתי לו, אמר לי כזה, אתה בעל שוב? אמרתי לו, כן, אמר לי, נו, והתחלת לשמוע? אמרתי לו, אחי, אני מבוגר, אבל עוד כדי ככה, אני שומע טוב. שנה אחרי זה כבר הבנתי את הפואנטה, מה מישהו בא לומר, תשמע, יש לי שידוך, אמרתי לו, תשמע, כרגע לא שומע, בסדר, גם מי לא שומע, זה יכול להסתדר פיקס. תודה רבי מיכאל, איזה גיל יום הולדת הכי מפחיד. איזה גיל? 66. למה? כי משמיים זה נראה 99. למה אנשים שואלות הרבה שאלות? למה? מצוות עשה דאורייתא ושאלה אישה. כמה כוסות שותים בליל הסדר? כמה? ארבע. נכון. חמישית? זה אליהו הנביא. איזה תימני במקום כוס חמישית יין, שם סודה. אמרו לו למה, אמרים לו נראה אותו, לפחות נשמע את הגרפס. הגענו לפסח, דיברנו על פסח כבר. אדם אחד לקח את הבן שלו ואת הנכד שלו להסתפר לפני פסח. סיפר השניהם כזה רם את האוזן, אמרו לו סבא למה ככה? למה? למה תספר באוזני בנך ובן בנך? לא מזמן היה לי הופעה בכלא רמלה, אני נוסע לכלא רמלה, פתחתי את החלון שלך, סלח לי, איך אני מגיע לכלא רמלה? הוא אומר לי תגנוב. שנה שעבר. מעניין שם לדעת מה כל אחד יושב, שאתה אומר, תגיד, אמרת שזה סתם, שבאת אתה 20 שנה, כלומר, זה לא מה זה, זה סתם, השכן שלי מת מוות טבעי. ובגלל שהשכן שלך מת, השכן שלך מת קיבלת מוות, כי הוא קיבלת 25 שנה בגלל מוות טבעי, הוא אומר לי, כן, סתם שופט מושחת. פתאום חבר שלו מצא מתערב, מה אתה מבלבל את המוח? היה כתבה בעיתון, דפקת בו 8 כדורים. הוא אומר, נו, 8 כדורים לא טבעי שימות. לא הבנת. שנה שעברה, הלכתי למעשיהו בפורים. לא, מה, הקסם, ראית? לא שמת לב. אני רוצה להגיד משהו, אבל באמת, קצת ככה לכבוד פורים. צריך גם להבין, כל העניין של הסיפור המגילה, זה דבר שהוא בלתי רגיל. כמה שנים הייתה המגילה? מי יודע? כמה זה היה? 10 שנים, נכון? זה שואל את אחד ששואל את כל השאלות בארץ. הבעל שם טוב אומר שמי שקורא את המגילה למפרע, בשולחן ערוך כתוב שלא יצא ידי חובה, אבל מה זה מי שקורא את המפרע? כאילו זה מסמך שהיה פעם, משהו היסטורי. כאילו הוא לא מבין שזה כאן ועכשיו. אנחנו צריכים להבין שכל אחד יש את המגילה של החיים שלו, וזה נורא נורא חשוב. אז הרבי שואל שאלה מדהימה. כל העניין של הנס התחיל רק מנדדה שנתו של המלך. למה לפני זה צריך לספר לנו בריחות כזאת על כל הימי משתה ועל רצפת בת, שיש, שיש, סוחר, כל הדברים? מה הסיפור הזה? אז הרבי אומר שכל דבר שיהודי עושה בחיים מגיל שהוא נולד עד שהוא מגיע לכאורה לגיל מצוות, גם זה עניין של הכשר מצווה, זה נקרא, זה חלק מהדבר עצמו. זאת אומרת שכל אחד מאיתנו צריך לבוא ולהבחין בהשגחה הפרטית המדהימה שהיא תמיד לטובה בעזרת השם, שכל אחד יבין שהמגילה לא מתחילה בנס, הנס הוא רק בדיעבד שאנחנו מבינים את גודל הנס. למה? כי כל דבר ודבר שאנחנו עוברים וחווים אותו בחיים שלנו צריך לעבוד בשבילנו איזשהו משהו שזה הוראה בעבודת השם. ולכן הבעל שם טוב אומר שכל דבר שיהודי רואה בחיים שלו בשבילו זה הוראה בעבודת השם, זה משל. מה נמשל? כל אחד יעשה לעצמו את זה. לחיים, לחיים, שנזכה בעזרת השם, זו השגחה פרטית גלויה בטוב. לחיים, לחיים. הפסקה קצרה. היי. פן המשקאות במבצע פורים שלא ידעתם. כל מחלקת היין והמבעבעים ללא מע"מ בקנייה מעל 199 שקלים. שיבאס או ג'וני ווקר, בלק לייבל, שני בקבוקי ליטר ב-244 שקלים ו-90. וויסקי גלנדפידי, 15 שנה, 700 מיליליטר ב-189 שקלים ו-90. וודקה 3 קילוס גול, ליטר ב-119 שקלים ו-90. ועוד המון מבצעים שעושים שמח ברשת פן המשקאות. פן המשקאות, לעשות שמח. יעקב, איפה היית? יעקב, איפה היית? איפה היית, יעקב? איפה היית? אין לי כוס מים, כוס דרך מים. מים? איך אתה אמין, הוא הרס לנו את הבדיחה. מילה את החצי כוס הריקה. אגב, יעקב, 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 שחל. רגע, איפה את האמת? האמת, בנה פינקו היום, חבל על הזמן. בנה משקאות, הביאו פה פינוקים. מה זה? זה מוגר. זה תעשף, ואז זה קפוץ. זה מבעבע הרוזה. זה משקה מג'וץ. זה פיקה, פיקה אסור, פיקה. לא יודע, זה יין רשע. תן את זה למסגן. יין רשע זה. מוגז.
אחלה יין, לחיים, חבר'ה, לחיים. היין היבש נגמר, עכשיו יין רטוב. נשפוך עליו מים, שלא יתייבש. טוב, מיכאל וייגל, אני רוצה עכשיו שסיפור המגילה. הקומיקאי הענק מיכאל וייגל, יחד עם החבר שלי פה, יד ימיני, מקדמת דנן, האיש והאגדה. בשמאל שלך. האיש והאגדה. זה ממש מסוכן, הלו, הלו, זה מסוכן מה שאתה עושה, סליחה. האיש והפצצה. לא, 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 אל תעשה לנו את זה. אל תפחד. ראשו. אל תפחד, תוריד את הראש. לא, לא. תוריד את הראש, תוריד את הראש. תוריד את הראש, בגבות שלך. תוריד כן, ככה. אחי, זה לא עובד, לא עובד. אתה חושב, אתה לערבב, אתה צריך לערבב. לא, לערבב, פה אתה מיקרופון פה. לא עובד, שחתם על השקעה. כן, נכניס אותו למיקרופון, רגע. טוב, סיפור המגילה. זה חסרי הבנה. לפחות בקטע הראשוני, מילה אתה מילה, הוא כמו שזה מקודם. אז יאללה, גיא, למיקרופון, כן. הסיפור המגילה האמיתי, מה שהתרחש מאחורי הקלעים שלא שמענו במגילה. שלא שמענו במגילה. מה שלא שמענו במגילה. גיא, אני לא יודע. זה אילתור ממש... אילתור ממש מהרגע. כן, אבל יש פה פדיחה, יש פה פדיחה. מה פדיחה? שיש לו דפים על הרגליים. לא, זה לא, זה לא. הדפים האלה, הנה, בלי דפים. בלי דפים. אופה! אפרופו, אפרופו. אפרופו, אפרופו בלי דפים, אפרופו בלי דפים, היה איזה אחד, תשמע, אני עשיתי 34 שידוחים. אז אמרו לי, כן, אמרו לי, תשמע, אתה יודע את זה. אני אספר לכם. רגע. הוא עשה בפועל. אני הייתי צריך לתן אותו. שידך. עם הדודה של אני מיימון הייתי מתחתן. איך אני הולכתי אותו? הוא היה אמור להתחתן. או, זה שתי סיפורים. סגר איתי אירוע. בקיצור, הנקניק ביטל את השידור. ביטלתי את האירוע. והוא ביטל את האירוע. עכשיו הוא ביטל את האירוע והתבטל השידור. והיה צריך לשלם כסף. הוא אומר, תשמע, אני אסגור לך אירועים במקום. ומאז הכרנו. לא, אבל באמת ככה זה, אבל זאת זה. אז איך, מרוב שהיה לי כבר... אחת מפילים אנשים. מרוב שהיה לי כל כך הרבה... למה אתה רבה? ברוב שהיה לי ניסיון בשידוכים, ברוב שהיה לי, אופר, ברוב שהיה לי ניסיון בשידוכים, אז אמרו לי, תשמע, יש איזה אחד אצלנו בישיבה, כבר איזה, אתה יודע, איזה 15 שידוכים, הוא לא יודע מה לדבר, לא יודע כלום, אמרו לי, תשמע, קח אותו, אתה כבר מומחה בשידוכים, תפעיל אותו, תגיד לו מה לשאול מה פה, זה רע, ראיתי, הבן אדם באמת פקק, באתי מה, נעשה לו כמו בבית ספר, שליפים, כתבתי לו שאלות, שם אותו מתחת לשולחן כזה, אמרו לו, תשאל שאלות, לפי הזה, אז שאלתי כזה, שאלה ראשונה כזה, כמה אחים יש לך? אומרת לו, ברוך השם, אני בת יחידה, מסתכל שאלה שנייה, ואיפה הם לומדים? אצל המורחי, אצל המורחי ישיבות הם עושים פגישות. בלובי של הבתי מלון, כל הזמן שלא סוגרים מרוסין, נכון? היה לי חבר בישיבה, עשה פגישה, בלובי תוך כדי הפגישה נכנס חבר שלו מהישיבה. עכשיו לא נעים לי להגיד לו שזה הקלה שלו, אבל לא דוד, תכיר אותה, זו בדודה שלי. אבל אני מכיר אותה, גם לפני שבועיים הייתה בדודה שלי. אתה יודע, דיברת על בעיות זיכרון, אז היה איזה זוג אחד, כבר לא משהו עם הזיכרון, אבל מה, עדיין זוגיות טובה. אז הבעל יוצא החוצה, אומר, אשתי היקרה, אני יכול לפנק אותך, לפנק אותך במשהו, מה לקנות לך? היא אומרת, אני רוצה גלידה. אומר, אין בעיה, איזה טעמים את רוצה בגלידה? היא אומרת לו, מוקה ווני. אומר, אין שום בעיה. אומרת לו, אבל תרשום, תשכח. אומר, למה שאני אשכח? שני טעמים מוקה ווני, זה לא מסובך. אמת, כן, אני לא רוצה בקוס של פלסטיק, אני רוצה בגביע של ופל, שכשנגמר זה, גם אני יכול איזה מזונות. אומר, אין בעיה, נביא לך. אומרת לו, תרשום, כי אתה תשכח. אומר, למה שאני אשכח כזה דבר? שני כדורים, מוקה ווני, תוך גביע ופל, כבר אני חוזר מביא לך, איך שהוא עומד לצאת, אומרת, חכה, חכה, אתה עושה מצווה, תעשה עד הסוף, שישים לי גם מהקצפת הטובה, מעין בעיה, אשתי, אני אוהב אותך, נעשים, אני אומרת, טוב, תרשום, כי תרשום, אני אומרת, קצפת, על השני כדורים, מוקה ווני, בתוך גביע ופל, כבר נחזה, היא אומרת, אבל שישים גם סירופ שוקולד, שיהיה עסיסי, אין בעיה, נשים, אומרת, תרשום, כי אתה תשכח, אומר, למה שאני אשכח כזה דבר, סירופ שוקולד, על הקצפת, על הוואק, על המוקה ווני, בתוך גביע ופל, כבר אני חוזר, מביא לך, איכשהו עומד לצאת, היא אומרת לו, חכה, זה נשמע לי הכל משעמם, שחור לבן, שישים גם מהסוכריות הצבעוניות, המתפצפצות, אומר, אין בעיה, גם את זה נשים לך, אומרת לו, אבל תרשום, כי אתה תשכח, אומר, למה שאני אשכח, סוכריות צבעוניות מתפצפצות, על הסיר שוקולד, על הקצפת, על הגדול, מוקה ווני, בתוך גביע ופל, כבר, איכשהו עומד לצאת, כבר יצא, מהחלון, יצאת לו, מה חסר לנו על הגלידה? דובדבן, דובדבן, אין בעיה. קיצור, חוזר אחרי 20 דקות, סקית, בתוך שתי מנות פלאפל. אז האישה באה, לוקחת את הפיטה שלה, מסתכלת, אומרת, אמרתי לך לרשום, שכחת את חינה. העיקר הזוגיות, זיכרון, הימים האלה נזכרים ונעשים, זה כל הזמן. אחת אמרה לבעלה, אני רוצה משהו, מיהלו, אמרה להם, בה, הביא לך חבילת קלפים. אני שכן תימני, היה לי אשתו יום הולדת, אבל מה את רוצה ליום הולדת? או כסף מזומן, או קניתי מכשיר טלפון חדש. אמרה, קמצן כסף כמה הייתי לי, 10 שקל, אני רוצה את מה? את הטלפון החדש! את הטלפון החדש, אמרה, תרשמי 058-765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 
אחש וראש, כי זה שתי מילים בעצם. זה אחון וראשון. אבל מה זה עכשיו אנחנו... לא, בוא נספר, בוא, אנחנו ניתן מומחה. אנחנו מומחה שחקר את המגילה, יש לו תובנות לגבי המגילה. כן, יאללה. ובכן, חברים יקרים, צריך לבחון היטב את המגילה באופן המותר, ואנחנו צריכים לשים דגש מיוחד על ההימצאות פרשנדטה. פרשנדטה הוא המפתח, כפי הנראה שידוע לנו בטוב הגלוי והנראה לעין. ואילו חרבונה הוא זכור לטוב. הכל זה היה מצוין. עכשיו בטורקית. בטורקית, יפה, אבל אתה תתרגם אותי? כן, יפה. מגילת אסתר. מגילת אסתר. גרשם זמן דגרי בבשה באדם באדור יברגע בבשם בטורקית וזול. שהשם לא מוזכר שם אף פעם בתוך המגילה באופן גלוי. אחש וראש בנדינסן דרגע בהם שם. שאחש וראש אוכל לפעמים במבה וסמבה. עושו נגרי מעשו עצמאל דרי בעצם היה שירי בעצולו אי דרגע בו. לוקד כמו השירים על רצפת בת. עושו מסנה דרגע עד שמן דלבשתי כשם דרגע בעצל עד לזן דחרס. שם שמן לבשתי אבל היא לא באה. עכשיו תשמעו את זה בצרפתית, זה בכלל משוגע. כאשר אחשוורוש בא למשתה, הוא הוציא את הקוואקר והוא ניגש לעשות את הכל בלבשתי. נכון שאת רוצה לבוא למשתה? אהה, לא, יש לי פדיקור. חזק, חזק. איך קוראים מרוקאי שפתחה מאחון עם פדיקור? שימי לק. אני שכן מרוקאי, נסע לצרפת. נסע לצרפת. זה, אתה לא צריך להמשיך. ישב שם על פסל, הצטלם, אמרו לו אסור, זה לואי 14, אמר לי ז'וז'ו הראשון. גמרת לי את השוקולד, אחי. זה לא שוקולד, זה פקן סיני. אגב, צרפת, אני הסתבר לי באמת ברצינות שסבא שלי, הטריפוליטאי, זיכרונו לברכה, נולד בנפולי. באמת? זאת אומרת, איטלקי, יש לי שורשים איטלקיים. אז רציתי להגיד לכם, אתם יודעים איזה רכב איטלקי מבלבל את החקלאים? מזרטי. אתה יודע, אמרת בקודם, פקן סיני, אז אחד נכנס למסעדה סיני. הוא אומר, אני רק פה אוכל. למה? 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 למה לאכול רק מסוגל? למה לאכול רק בסיני? למה? כי מדהים סם. דים סם, אתה לא יודע מה זה דים סם, נכון? בסדר גמור. דים סם, אתה לא אכלת פה למטה. מדהים סם. זה רק חבר'ה שאוכלים אוכל של סיני. אתה יודע איך אחת משנקין צפונבון שמתקרבת, חוזרת בתשובה, איך היא מברכת שהכל נהיה עבדו? ברוך הצע, הסם, אלוקנו מלך עולם, סקר ולכל לגמרי, מה זה נהיה בדרך? אין, הם מרוקאים אפילו שהתנתקו, הם יישארו מרוקאים, היו שכנים מדימונה. עמי דימונה להרצליה פיתוח, איזה עלייה. והבן צועק למטה, אמא, זרקי לי שנביץ'. אז היא יוצאת לו מהחלון, פה בהרצליה לא שנביץ', קריך, קריך. אז הוא צועק לה, אמא, קריך עם בתת הקשביה. קשה להתנתק. עמי, אפשר לשאול שאלה? מה זה הטרטרטר הזה לבנתי? אה? זה כאילו, קישור, קישור. למה אתיופים לא גולשים באינטרנט בשבת? למה? אתה סגור. אין וי-פיי. אפרופו אתיופים, אני בא... נדבר על שבת. אם אתה נכנס להגיד, עכשיו אתה רואה נגיד מאבטח רוסי. נכון? מאבטח רוסי, אתה סוג כזה... בא להיכנס, אתה אומר כזה... שים את הכובע למה, לא רואים אותך. אתה אומר כזה... בוקר טוב, לא, מאבטח רוסי הוא תמיד כועס, נכון? אומר כזה בוקר טוב, בוקר טוב אתה בעצמך, מה אתה? אתה עושה לו, מה קורה אחי? אני לא אח שלך, מה אתה? האתיופי מתפעל מזה שאתה בכלל מתייחס אליו, נכון? הוא בא כזה, בוקר טוב, מה אתה מכיר אותי? מה קורה עם האתיופי עם הטלפון? נאו. למה תחתום, לא? כן, היה פעם אחד. לא באמת. זה מאפיה. לא, אני אומר לך את האמת שבאמת, אני אומר לך, העדה האתיופית זה העדה הכי טובה בעולם. איך אני יודע את זה? יש שם מאפיה גרוזינית, מאפיה קפקזית, מאפיה רוסית. אין מאפיה אתיופית. עכשיו שם מאפיה גרוזינית מתקשרת לקחת כסף מאנשים מפחידים. שאינדד, אני לא מביא את הכסף, שולח את מישהו מפחידים. רוסים, נו! תביא את הכסף, שולח את בו, אני שם את הכסף. מפחידים רק האתיופים. אתה תביא לי את הכסף? אתה תביא לי את הכסף? טוב, אני חייב שאני כבר לא טוב בזה, מה אתם חושבים? דרך אגב, לא יודע אם אתם יודעים איזה שבט זה האתיופים?
איזה שבט? דן! הרב חיים קניץ כמה שזה שבט דן, למה? מלשון לדון את עם ישראל עתיד לבוא, עוד מעט יבוא המשיח, השופטים יהיו האתיופים. כן, כן, ככה כתוב! גם פורים לבזמת. לא באמת, ככה כתוב! איזה מצחיק זה שופט אתיופי, מה השתק הזה, דין תורה? וכזה, האתיופי כזה, השופט כזה, מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה? מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה, מה קרה? אברהם, מה קרה? ולא, כבוד הרב, כבוד השופט לוקח לי את הכסף. אתה לקחת לו את הכסף? תחזיר לו את הכסף! תחזיר לו את הכסף! יאללה, יאללה, חיבוק ורכישי קיים ג'ורה, יאללה, הכל טוב, יאללה! לחיים! חיים, לחיים! תן לנו חמש דקות, למה גם קרה את ה... בונה, בן פועד יוסף, אומרים לה, אננס עיצובים. כן, כל הכבוד לאננס עיצובים. מה זה מעצבים? זה לא משמחת, מה זה מעצבים? מעצב זה משמחת. כן, עיצוב אולפן, אננס עיצובים, מגיע לה ישקוע כזאת. יאללה, אין דברים כאלה. יאללה, אין דברים כאלה. מה היה? זה חד בלישון משתיים עד ארבע, מורסים משתיים עד ארבע, הולכים לישון. פתחו לי מטה בסטר של אבטיח, עם אבטיח אדום, שעתיים, אבטיח אדום. אבל לא כפה לך, תוכלי לצליח את הווליום, צריך לחזור לעבודה. אחרי שעת אמרו לאדוני, כלכל הדלי שנה שנה, אתה יודע מה עשה לו רבי מיכאל? הוריד פטיש, ניפץ לו 100 אבטיחים, לא נשאר לו אפילו? אבל רק הוא בא לישון, מה הוא שומע? גרעיני אבטיח, גרעיני אבטיח. גרעין בכלל, שהוא גרעין, בתוך הגרעין. אין עליכם בעולם, בן פרד יוסף, שפע, ברכה והצלחה, שבת. איזה אחד בא אליי השבוע, אמר לי כבוד הרב, התחלתי להתחזק, אני עושה קידוש בפינת אוכל, אבל אשתי עדיין רואה סרטים בסלון, זה נחשב? אמרתי לו, זה קידוש מהסרטים. ליד ליד ביום שם, ליד ללא. פעם אחת, אני יודע, שבסלון אני רואה כזה, אני עושה כזה, אל תשבור. אל תשבור. אל תשבור. היא אומרת, עם מי אתה מדבר? שאני עושה, אני רואה את הסרט של החתונה. אתמול אשתי לקחה אותי באוטו, כתבתי וויז, וויז. אמר לי, מי הנהג? אמרתי לו, אשתי. הוא אמר, בקיקר ראשון נצא מהאוטו. סופר, מה קרה? יש פה תלמידים של ישיבה. למה קוראים לתלמידים ליטאים? כל מה שאתם יכולים לאכול, טעים להם. ליטאים וטעים. עבדתי בישיבה, יש שם אחד, כל אחד בישיבה, כל אחד טועם מה שיש. אמרתי, מה אתה טועם? אני טועם רבני. אתם שמעתם על פרס הגרמי? מה? פרס הגרמי, גרמי. זה המלחין שכתב שיר מצליח בארצות הברית, אז הוא זוכה בפרס הגרמי. בגרמי? כן, עכשיו בארץ אפשר לקנות את הפרס הזה ברמי לוי, זה גרמי לוי, וזהו, אפשר... יש פה חריימי לוי, אוכלים דגים, חריימי לוי. לא, באמת, אתם יודעים שרמי לוי גם כן היה פעם אחד בבית ספר. המורה שאל אותו כמה מכות קיבל פרו, אמר לו 9.90. למה שמים בתליד הדליס, כל הזמן אתה נייר טואלט. יש שם עוף מצונן. בואנה, אתה לא מבין מה הקטע. אחד ישב בהגליז, הופה, הופה, מה זה אתה, מה זה היום? שבע, שבע. כל מקום שנשפך יין כמו מים, ברכה. סימן ברכה. אל הלכת. רבותיי, משה מויאל, אבא של יהודה, התקשר, אמר לי. משה. משה מויאל, אבא של יהודה, התקשר. יאי, יאי, יאי. משה מויה לאבא של יהודה התקשר, אומר שהוא מחכה לו בבית לסעודת פורים, אז תהיה רגוע, אתה תגיע בזמן לסעודת פורים. חבר'ה, מי שרוצה שלחנו הודעות למשתה, ישרות הטלפון שלי 0524-123-123, אני חוזר 0524-123-123, ילכו להודעה. דבר איתי מויה. וואה, משהו מדהים בדיבודים בארצות הברית. רגע, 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 שים משהו בפה. כן, דבר. אני גם לא אוכל. זה הטכניקה של כל השדרנים, דבר, דבר. בארצות הברית גם... תגיד משהו, נו תגיד. יוצאו לנו, לא יוצאו לו. עכשיו תגיד לו מתוק לך. מאמי. מאמי, מאמי. זה באוכל של גולדיס, חבר'ה, יש להם אוכל פגז. פגז! הוא לא רוצה לדבר. פיים! זה ענבים, מה הולכים? הויזר שתדע, הנה אני אומר לך פה בשידור חי שתדע, הסיפור עם העכבר תפס כותרות פה. זה יצא בווידאו גם, אנחנו נעשה את זה בווידאו. אתה יודע, בארצות הברית יש שם... נתנו לך גם קרדיט, הויזר. אין מילים. אתה יודע, בארצות הברית... בארצות הברית יש שם איפה ששוטים שם, מה קוראים לזה שם? טקסס. נכנס שם איזה אחד מבריטניה, אני חייב להראות שבריטניה זה... לקח מישהו, שם לו זית על הראש, לקח כמה מטרים... ירה בלו! הלו! איפה אננס? איפה אננס? תגיד להם שבואו לפה. אננס עיצובים, הלו! אתה שמעת שיש פה בלאגן, הבנתי את זה. אננס עיצובים, הלו! כמו אנו יקים לנו את סוכת הבלונים הנופלת. לא יאומן. תמשיך, לא תמשיך, מה לעשות?
נכנס שם איזה בריטי, אני חייב להראות שבריטני הזה לקח מישהו, שם לו זית על הראש, לקח כמה מטרים, ירה בזית, כולם כפיים, וואט, מי אתה? I am Johnny. אחרי שעה נכנס תר מצרפת, אני חייב להראות שצרפת, לקח מישהו, שם לו תפוז על הראש, לקח כמה מטרים, ירה בתפוז, כולם כפיים, וואט, I am Tony. מקודם I am Johnny, עכשיו? Tony. אחרי שעה נכנס תר אשדודי, חייב להראות את עצמו, לקח מישהו, שם לו דלעת על הראש, מקדם בטיחות שלא יפשלו, לקח כמה מטרים, הוריד לו את הראש. אמר לו, וואט, מי אתה? I am sorry. אבל פה ארצות הברית, אתם יודעים באיזה מדינה בארצות הברית יש את הכי הרבה חולי נפש? מישיגן. היה איזה אחד, הגיע ערבי אחד, למשרד בפועל בתל אביב, אומר, שלום, אני מחמוד מטייבה, אני רוצה לעבוד אצלכם עורך דין. אבל אתה רוצה לעבוד אצלכם? אני רוצה לעבוד אצלכם במשרד עורך דין. אבל לא, אתה יש לך דעת עורך דין? כן. הראה לו דעת עורך דין, המזכירה לא חזית, אבל תקשיב, בוס, קומה 23, יש פה איזה מי שרוצה לעבוד אצלנו עורך דין, אומר שהוא ערבי מטייבה, אומר, תגידו שאלה. עולה למעלה, אומר, שלום, אני מחמוד מטייבה, אני רוצה לעבוד אצלכם במשרד, אני רוצה לדעת עורך דין. אבל באמת, אפשר לעבוד את העבודה, מסתכל. אבל תגיד לי, כמה שעות אתה פנוי בי? אומר, אני יכול לעבוד מהבוקר עד הלילה, אין בעיה. אמר, תקשיב טוב, אתה רואה שאני רוצה לו כרטיס אשראי, שלך, פגישות עסקיות, 20,000 שקל גיוס בכרטיס החשבון המשרד. אמר, הדבר שני, משכורת שלך, 50,000 שקל לחודש, ובוא תסתכל, לחץ על הכפתור, רואה במצלמה פורש, משהו תרלה לצבע אדום, טיל. אמר לו, זה בשבילך, קח את המפתחות, רד למטה. אמר לו, לא, אני לא מאמין. אתה צוחק עליו, אמר לו, אתה התחלת. בממשלה הקודמת, אתה יודע, הגיעו מה שנקרא כל הרופאים לעשות מה שנקרא כנס עולמי, לכל אחד להתגאות, להגיד שהרפואה שלו יותר מתקדמת. באמריקאים, רבותיי, הרפואה שלנו הרבה יותר מתקדמת, אנחנו לוקחים, רבותיי, כבד מבן אדם אחד, משתלים אותו בבן אדם אחר, ותוך 6 שבועות כבר 2 מחפשים עבודה. הגרמנים אמרו, אנחנו נשתחת, אנחנו הרבה יותר, אנחנו לוקחים לבלב עם בן אדם אחד ומשתלים אותו בבן אדם אחר, תוך 4 שבועות כבר 2 מחפשים עבודה. ברוסי אמר, אנחנו הרבה יותר, אנחנו לוקחים לב בן אדם, משלים אותו בבן אדם אחר, תוך 2 שבועות כבר 2 מחפשים עבודה. היהודי אמר, אנחנו ניצחנו, אנחנו לקחנו שר אוצר בלי מוח, בלי לב, עכשיו כל המשרד מחפש עבודה. ואפרופו שר האוצר, ספר לי את הבדיחה בגרמנית עכשיו. עכשיו ספר בגרמנית, הוא סיפר על הגרמנית. משהו בגרמנית, את הבדיחה בגרמנית. בגרמנית, עוד פעם את זה. זה זייפן את הגרפן, דו הולדת סקרונץ, די שלויפס לידן אך איבנטס אינטי אייזנס גריפנט. לא סיפרת על הבדיחה, זה מה הבדיחה הזאת? זה בדיחה אחרת. זה חידה, חידה. דבר איתי על גרמניה. נוח, אפשר לשאול שאלה? כן. למה נוח לקח לו 120 שנה לבנות את הטבע? למה? אומר כל הגבעו וגנבו לו את הגרשים. כל העניין של אסתר המלכה זה עניין של אסתר פנים, אבל עכשיו זה... אפרופו אסתר. כן. אתה יודע שסבתא שלי נפטרה מתי? בזין באדר. פטירת משה רבנו, עכשיו תראו משהו, קראו לה... תגיד, יש לנו באמצע שמחה. רגע, תהי, חכה, תקשיב את השמחה. קודם כל קראו לה אורה, אורה ושמחה. בסדר? קראו לה אורה, היא הייתה לוויה והתחתנה עם כהן. אז הייתה גם לוויה וגם כהן, גם כמו משה רבנו, לוויה וכהן. אורה, אורה ושמחה, ישבו בפורים 7. מה עכשיו תראו איזה קטע, יש להם 5 ילדים, אצל מי ישבו 7? אצל הבן, איך קוראים הבן? מרדכי. למי הוא נשוי? לאסתר. אמרתי, תראו, השתבר שם, תראו איזה סייד, תראו איזה, איך הקדוש ברוך הוא הכל. אני לא אומר לי, אומר לי, יאללה, מספיק, אתם החרדים, אתם פנאטים, מה אתם אוהבים, הנה, אתה אמן. אפרופו סבתא, אני עשיתי ספונג'ה, זה סבא וסבתא, אז יצא לי שוטף פלוס קשישים. סבתות מבשלות עד היום האחרון שהן חיות. באמת, סבתא שהיא כבר בת 94, לא ראה בעיניים המשכה לבשל. השבוע הייתי תמיד לי, בוא, כפרה עליך, בוא. בוא תראה איזה מרק דגים שאני מכינה לך. מה אתה סבתא, את מרבבת אקווריום. לא שמה לב. אבל הייתי ביום הולדת של מישהו בגיל 120. אמור מברך אותו בגיל 120, הוא בשבילך יום נעים. הוא דיבר על אלה שנפטרים. איך הוא למנהל של... ברח לי בראש. מנהל של חברת קדישה. ברוך דיין. אנשים רוצים לקבל לעבודה, מה הם שולחים? קורות מתים. מה קוראים המצבה של ספר? עלה בשערה השמיימה. לא, אבל יש לי גם שאלה לא קשורה. לא קשורה. מה המנקה עושה בבית ספר יסודי? מנקה יסודי. מנקה יסודי. איזה שמפו לא מנקה יסודי? איזה? חפיף. איזה שמפו כמעט שבת הרגל? נקה 7. עמי, איך קוראים לאתיופי? משרדי הפרסום עכשיו עלינו, עלינו. הם קוראים לי פסקסים לדגים. איך קוראים לאתיופי ירקן? אתיופי ירקן. איך? נגסת בגמבר. נגסת בגמבר. עכשיו, תן לי משהו על הטוקי שאמרת שהוא לא בא לך. טוקי, וואו, איזה טוקי משהו חזק, אה? לא מכירים את זה, לא? לא.
זה אחד בא לקנות טוקי, הוא היה בדיכאון. אמרו לו, כפה לך, אין טוקי, אין שאין שוב. זאת המשפעה. אחרי שבועים המוכר פוגש אותו, בוא לך, אין שהוא מדבר. אמרו לו, לא מדבר, אבל מתעניין. אני מכיר איזה מתבונן, לא מתעניין. ענק, ענק, אז אישה אחת עברה ליד חנות של חיות. בקיצור, אישה עוברת על החנות של החיות, היה שם טוקי בחוץ, אומר לה, גברת, גברת! היא מסתובבת, אומרת, מכוערת! טוב, מחרת עוד פעם היא עברה שם, גברת, גברת, את מכוערת! עכשיו, היא מתגנדרת וזה, הולכת לעבודה. אולי, גברת, גברת, מכוערת! אני נכנסה לעזור, תקשיב טוב, אני לא צוחק איתך, אתה בעל הבית של החנות, אם הוא עוד פעם מתלכלך, אני לוקח אותך בית משפט. בקיצור, מחרת היא עוברת, גברת, גברת, את מכוערת! חלה בית משפט לשופט, עניינים, שופט נתן לטוקי על תנאי 5,000 שקל. למחרת היא עוברת ככה בסלומו שם ככה הולכת. הטוקי עושה לה, גברת, גברת, היא מסתובבת. את יודעת. תדעת מה. פעם אחת נסעתי, אפרופו שידוך, נסעתי פעם אחת לשידוך. פעם אחת נסעתי לשידוך, זה מי שהגיע, קראו לה כנרת. כשחזרתי מהפגישה, שאלו אותי איך היה, אמרתי, זה פעם ראשונה שראיתי את הכנרת מלאה. זה אחד נפגשים קלה אחרי שעתיים, אומרים לו איזה גיל אתה? אמר לה אני 20 פלוס, אמרו לו זה הפלוס היחיד שיש בך, לא ראיתי גילה שאתה בא שם. שני פוזלים הולכים להישפט מול שופט פוזל. השופט אומר לו מודה, אומר לו לא. אומר לו דיברת לך, אומר אני לא עניתי. אם אני אוכל דייסת קווקר ולא מקי, אז יש לי סיבולת שואל. איזה אוכל אוהב מסיבות טבע? איזה... שומן טרנס. אז מי הטכנאים שלנו היו בשומן טרנס, הם שניהם היו כולם עפים שם. למה איזה נרקומן פגש רז, פגש רב. אתה אומר נרקומן פה. זאת אומרת, עוד איזה אחד מסומם. שתה לחיים. זה אחד, כי הם משלוח מנות. כן. אז בא לרב, אומר לרב שלום עליכם. אז הרב אומר לו, עליכם שלום. אומר לו, אתה מתהפך עליי. מתנות לאביונים וזה, אז אחד בארצות הברית יורדת מהקומה המאה בפיפט אבניו, יוצאת עם כל ה... הגינדורים שלה וזה, בא אליי איזה הומלס, אומר לה, גברת, סלחי לי, אני כבר לא אכלתי יומיים. אומרת, יאו, איזה כוח רצון. אמר לו, שמעתם מה היה אתמול באשדוד? איזה הומלס עליכם השחית ציבור, ריחות ציבורי. לקחו אותו למעצר בית. היה איזה סעודה פעם, יובל, לא, מה זה, חתונת הזהב זה 50, נכון? 50, איזה זוג וזה. קיצור, האישה עולה ככה עם הקוס, עושה בום בום בום, כולם מסתכלים, היא אומרת, תדעו לכם שהחיים שלי ושל בעלי עברו עליי כמו יומיים. אז כולם מוחאים כפיים, זה ישב, זה נודניק בקהל, אתה יודע מה זה נודניק? כדי לדעת מה זה נודניק, צריך לדעת מה זה שלמזל, מה זה שלומיאל. אומרים ששלומיאל, שלמזל ונודניק ישבו בסעודה אחת. אז מה זה שלומיאל? זה שבא לוקח את המרק, מועד ושופך. על מי הוא שופך? על השלמזל. ומי זה הנודניק? אומר, תגיד איזה סוג של מרק זה? אז ישב שם איזה נודניק אחד בקהל, אומר, סליחה גברת, אני לא מבין, מזל טוב, מזל טוב, כולם מתלהבים, את אומרת, הנישואים וזה, עבר כמו יומיים כל החיים. מה זאת אומרת כמו יומיים? אם זה עבר מהר, זה כמו יום, מה זה יומיים? היא אומרת, לא כמו תשעה באב ויום הכיפורי. היה איזה אחד שאתה תמיד אהב התוועדות, שאתה לחיים, שאתה לחיים. קיצור, עצר אותו שוטר, אמר לו, תגיד לי, מה הסיפור שלך אתה? אמר לו, אני הייתי בהתוועדות. אבל כבוד השוטר, שאלה, כמה פסים יש לי על המצח? אמר לו, שתיים, עוד עמוד אחד אני מגיע. למה, איזו אישה התקשר לבעלו, אמר לו, בא לי כפה לחפשו טובות, אני יודע גם לנהוג באוטו וגם לקרוא בספר באמצע הנהיגה. מה מדברת? באיזה עמוד את עכשיו? אמר לו, עכשיו בעמוד חשמל. חמו, אתה צריך לתת לי משהו אקטואלי. אקטואלי? אקטואלי, אתה מלך האקטואליה. או, אתה יודע מה קרה לי יאיר לפיד יום אחרי הבחירות? מה? קם בלי מרץ, כמעט בלי עבודה, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. זה הנקניק הזה, אני אספר לכם. יעקב חמו מתקשר למשרד של יאיר לפיד, יום אחרי שהפסיד את הבחירות. מתקשר למזכירה, אומר לה שלום, מדבר פה יעקב חמו, מדבר פה יעקב חמו, אני רוצה לדבר עם ראש הממשלה. אמרתי לו, יעקב, אני רוצה לדבר עם ראש הממשלה, אמרתי, שמע, אני מתנצלת. הוא כבר לא ראש ממשלה, אתה יודע. אחרי חצי שעה מתקשר עוד פעם, שלום. אני מדבר פה יעקב חמו מהתוכנית של עמי מימון, אני רוצה לדבר עם ראש הממשלה. אבל תשמע, הוא כבר לא ראש ממשלה, מנצלת. אחרי חצי שעה מתקשר עוד פעם. אבל שלום, מדבר יעקב חמו, אני רוצה לדבר עם ראש הממשלה. אני מהתוכנית של עמי מימון. אז הוא אומר לה, היא אומרת לו, תגיד, אני לא מבין, כל הידע מתקשר, אני אומרת לך, הוא לא ראש הממשלה. הוא אומר, אני כל כך אוהב לשמוע את זה. אתה יודע למה, אתם יודעים שבן גביר לא יוצא ידי חובה באכילת מצה בפסח. למה? הוא לא מוכן להסב הצעת שמאל. הגיצור, לא בן גביר ולא סמוטריץ' ולא נעליים, רק הקדוש ברוך הוא. אין לנו נשאר. אין עוד מלבדו, ולא כל הארץ כבודו, הקדוש ברוך הוא. אנחנו מה
בנינים, בני בנינים, ואין לנו על מי להישאר. לפני שאנחנו עוברים לשלב הבא של רמיקסים ושמח ועניינים, אני רוצה להודות לכל החבר'ה שנמצאים כאן באולפן לבינתיים. יעקב חמו, כפיים ליעקב חמו רבותיי. כפיים, כפיים לאופר סופר המלך. יאלו. כפיים למשה מויאל, הבן של יהודה. הבן של יהודה, אבא של יהודה. אבא של יהודה. גיא בסיק, הקומיקאי, מספר אחד. ורבותיי, הכוכב על חלל, שהיום גיליתי אותו לראשונה, אח שלי היקר, מיכאל וייגל. כל הילדים גדלו עליו, כל ה... אז לחיים, לחיים, הפסקה קצרה, אנחנו נשוב עוד מעט ביתר סט, לחיים. פן המשקאות במבצע פורים שלא ידעתם. כל מחלקת היין והמבעבעים ללא מע"מ בקנייה מעל 199 שקלים. שיבאס או ג'וני ווקר, בלק לייבל, שני בקבוקי ליטר ב-244 שקלים ו-90. וויסקי גלנדפידי, 15 שנה, 700 מיליליטר ב-189 שקלים ו-90. וודקה 3 קילוס גולד, ליטר ב-119 שקלים ו-90. ועוד המון מבצעים שעושים שמח ברשת פן המשקאות. פן המשקאות, לעשות שמח. בשבילי ובשבילך משדרים באהבה עם הלב והנשמה תמיד רק בשמחה עולים אחדות יוצרים תקווה